אני הפסיד פה בפעם השנייה, אפילו לא סיים את המשחק, אני רוצה להראות לכם. הוא זרק את השלט? הוא שם את השלט. לא מאמין. בדקה. בוא הנה, עידן, אתה יודע. רגע, רק רוצה לראות איזה דקה. אתה מגיע לגבולות, מה זה? 3-1, דקה 87. הוא חיבה פשוט והוא שוכב פה על הרצפה, הוא עייף מהשכיבות צמיחה. אז קדימה, עידן, תן לנו 30. אתה תהיה חיה בחתונה. זה לחיי שר. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. לא? מה זה 11? סע. יאללה, עוד 27. 1, 12, 13, 14, 14, 13. תמשיך לה, הוא מציק. זהו? שים 10, שים. למה אתה מזיע? אני לא חוזר איתך ב10. למה, מה?